איתי חבר הכנסת איציק שמולי, שלום. שלום אורן. מאוכזבים? בעיקר מאוכזבים של הציבור. תראי, בחירות יהיו במוקדם או במאוחר עוד במחצית הראשונה של 2019. בסך הכל קנו פה כמה שבועות. אני חושב שהיום קיבלת תצוגת תכלית למה לפוליטיקה יש שם כל כך רע. אנשים שנדבקים לכיסאות במקום לעקרונות. נפתלי בנט התגלה פה כאקדח צעצוע, כעבד של הרבנים שלו, מנסה למכור את עצמו כבר כמה שנים כמר ממלכתיות. בסוף מדובר בהתנהלות קפריזית, ילדותית. אני אומר מזל שהוא לא קיבל בהתנהלות הזאת את תפקיד שר הביטחון. וכך או אחרת, הממשלה הזאת נמצאת בסוף דרכה, באזור הדמדומים שלה, ואני מאמין שהיא תפוזר עוד במחצית הראשונה של 2019, לא במרץ, במאי. מה בעצם ראינו כאן? בהלה ובריחה? זה מה שהיה פה? היה פה בהלה, הייתה פה בריחה, הייתה פה קנייה. בסופו של דבר, האמירה של נפתלי בנט הייתה מאוד מאוד ברורה, ויותר מזה, כבר לאורך זמן הבית היהודי מנסה לאחוז את המקל בשני הקצוות שלו. מצד אחד להיות בתוך הממשלה, בתוך הקבינט, להיות שותף להחלטות כמו העברת מזוודות של כסף לחמאס, או להפגיז נדלן ריק בעזה, ומצד שני, רגע אחרי הקבינט, לצאת ולבקר את מדיניות הממשלה, זה לא עובד. שרי הבית היהודי והבית היהודי הם חלק מהכישלון של הממשלה הזו. הם לא יכולים לתדרך אתכם שהם המצפן של הממשלה, אבל להיות שותפים בהחלטות של הממשלה שכל כך כושלת, אגב, לא רק בביטחון, אלא גם בתחומים החברתיים, בקריית שמונה ובכל התחומים כולם. אתה אגב מאמין ביכולת שלהם לקיים עכשיו ממשלה צרה וגם קואליציה ברוב דחוק של 61? אני יכול להבטיח לך שאנחנו נעשה להם את המוות. בהקשר הזה כמובן במובן הפוליטי. אני חושב שמתחילת המושב הזה אתם רואים אופוזיציה כאן יותר נחושה, יותר נחרצת. זה עכשיו יקבל גם ביטוי גם ברמה הפרלמנטרית. כל הצעות החוק שלנו, אנחנו נעלה איתם עכשיו להתקפה. כמובן שיש את חוק הגיוס על הפרק. בסופו של דבר, אנחנו באים עכשיו לא רק לקרב פוליטי, אלא גם לקרב פרלמנטרי. המטרה שלנו היא מאוד ברורה, לסיים את ימיה של הממשלה הזאת כמה שיותר מהיום. היום קיבלתם תצוגת תכלית עד כמה היא צינית, כמה אכפת לה רק מעצמה, ולסיים את הדבר הזה בגלל כל הכישלונות האלו בכל התחומים, להביא לסיום דרכה כמה שיותר מהר, ואני מאמין שנצליח בכך. זה אגב כולל מה? פיליבסטר או כל מיני תרגילים פוליטיים שאפשר לעשות להם? כי עד עכשיו לא הוכחתם יכולת יותר מדי גבוהה לסנדל או לאתגר את הממשלה הזו מבחוץ. תראי, קודם כל אני חולק עלייך, מכיוון שבסוף להוציא את חוק הלאום, שהוא באמת נקודה כואבת, האופוזיציה הצליחה לעצור כמעט את כל מהלכי החקיקה של הממשלה. מה עם קיזוזים למשל? מדיניות הקיזוזים? אני, את יודעת, את מכירה אותי, את פה הרבה בכנסת. אני החק שנמצא פה הכי הרבה. גם בוועדות, גם במליאות. אין הצבעה אחת בכנסת שאני מפסיד אותה. אין שהציבור יבחן את מה שאני אומר. וכך אני גם, את הכלל שאני מכיל על עצמי, אני מבקש גם מחבריי, אפס קיזוזים. זו צריכה להיות המדיניות כרגע, באמת לעלות ולתת את הפייט הכי גדול שיש גם ברמה הפרלמנטרית, כי בסוף, אם נצליח לתקוע יוזמות של הממשלה, יוזמות רעות של הממשלה, כמו חוק גיוס שאין בו תוכן, כמו חוק נאמנות בתרבות שהוא הרסני, כמו הרבה מאוד מהמהלכים שהממשלה הזאת מנסה לקדם, אני חושב שזה גם יביא לסוף דרכה הרבה יותר מהר. אוקיי, חבר הכנסת איציק שמולי, תודה רבה. תודה לכם.